דף תרגילי מספר 14 בנושא זרמי חוגים. תרגיל 14-10. מבקשים למצוא את זרמי החוגים ולהשיג את כל הזרמים במעגל על גבי שלד המעגל, ואז לבדוק את מאזן ההספקים. נפתור את התרגיל. נשרטט את המעגל ונסמן בו את החוגים בכיוון השעון ואת כיוון מקורות המתח. יש לנו כאן מעגל עם שלושה חוגים, לכן נסמן את I1, I2 ו-I3, ושני מקורות מתח נסמן אותם בכיוון הפלוס. מתוך המעגל נרשום את משוואות החוגים. ניקח את חוג מספר 1 בכיוון השעון. יש לנו בחוג שלושה נגדים, 2 אום, 8 אום ו-5 אום. לכן יהיה לנו 15 פעמים I1, סכום נגדים בחוג מספר 1 כפול I1. פחות הנגד המשותף בין חוג 1 לחוג 2, 5 אום, כפול I2. פחות הנגד המשותף בין חוג 1 לחוג 3, 8 אום, לכן זה יהיה מינוס 8 פעמים I3. יש לנו בחוג 1 מקור מתח של 100 וולט בכיוון החוג, לכן זה יהיה שווה ל-100 וולט. נרשום עכשיו את המשוואה של חוג מספר 2. בחוג מספר 2 יש לנו נגד משותף בין 2 ל-1, 5 אום. לכן נרשום מינוס 5I1. ועוד סכום נגדים בחוג מספר 2, יש לנו שלושה נגדים, 5, 8 ו-4 אום. כלומר, סך הכל, ועוד 17I2. פחות הנגד המשותף בין חוג 2 ל-3, 8 אום. לכן נרשום מינוס 8I3. שווה לסכום המתחים בחוג מספר 2. יש לנו מקור מתח של 100 וולט בכיוון החוג, ולכן נרשום פלוס 100 וולט. נרשום עכשיו את המשוואה מתוך החוג השלישי. יש לנו נגד 8 אום משותף בין 3 ל-1, לכן נרשום מינוס 8I1. יש לנו נגד משותף בין חוג 3 ל-2, 8 אום, לכן נרשום מינוס 8I2. ושלושה נגדים בחוג מספר 3, 8 אום, 8 אום ו-8 אום. לכן נרשום פלוס 24 פעמים I3 חוג. מבחינת המתחים, בחוג מספר 3 אין לנו מקורות מתח, לכן זה יהיה שווה ל-0. נכניס את המשוואות לתוך מחשבון ונקבל את התוצאות של זרמי חוגים. I1 חוג שווה ל-18.644 אמפר, I2 שווה ל-16.949 אמפר, ו-I3 שווה ל-11.864 אמפר. עכשיו נוכל לבנות את שלד המעגל ולהשלים את החישובים של הזרמים בענפים השונים. ראשית נשרטט את השלד ונרשום את הזרמים של החוגים I1, I2 ו-I3. בטונה שסימנו נוכל לחשב את הזרם שיורד בנגד של 8 אום. יש לנו זרם של 18.644 אמפר נכנס לצומת ויוצא I3 חוג 11.864 אמפר. ההפרש ביניהם יורד למטה דרך נגד 8 אום, ולכן זה ישווה ל-18.644 פחות 11.864, זה ייתן לנו 6.78 אמפר. בצומת השנייה שסימנו, יש לנו זרם שנכנס 16.949 אמפר ויצא 18.644 אמפר. ההפרש הגיע דרך נגד 5 אום, כלומר 18.644 פחות 16.949 ייתן לנו זרם שעוצמתו 1.695 אמפר. בצומת השלישי שסימנו, יש לנו זרם שנכנס 11.864 אמפר, שזה I3 חוג, ויוצא 16.949 אמפר, שזה I2 חוג. ההפרש הגיע דרך נגד 8 אום, נעשה את החישוב, 16.949 אמפר
פחות 11.864 אמפר, ייתן לנו זרם שיתווסף בצומת 5.085 אמפר. עכשיו אחרי שהשלמנו את כל הזרמים בענפים, נוכל לעשות את בדיקת מאזן ההספקים. נתחיל בחישוב הספקי הנגדים. נגד המסומן של 2 אום זורם בו זרם של 18.644 אמפר, ולכן ההספק שלו יהיה I בריבוע כפול R, כלומר 18.644 בריבוע כפול 2. הנגד השני, נגד של 8 אום, הזרם דרכו 11.864 אמפר, ולכן ההספק שלו יהיה 11.864 בריבוע כפול 8. הנגד השלישי, נגד של 8 אום השני, הזרם דרכו 6.78 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 6.78 בריבוע כפול 8. הנגד של 5 אום, הזרם דרכו 1.695 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 1.695 בריבוע כפול 5. הנגד המסומן של 8 אום, הזרם דרכו 5.085 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 5.085 בריבוע כפול 8. הנגד של 4 אום, הזרם דרכו 16.949 אמפר, לכן ההספק שלו יהיה 16.949 בריבוע כפול ההתנגדות 4 אום. עכשיו אחרי שחישבנו הספקים של כל הנגדים, נוכל לסכם את התוצאות ונקבל שסך הכל ההספק של כל הנגדים סיגמה PR יהיה שווה ל-3559.278 ואט. נחשב עכשיו את ההספקים של מקורות המתח. יש לנו שני מקורות מתח של 100 וולט. מקור המתח של 100 וולט שמסומן בסרטוט, הזרם דרכו 18.644 אמפר, גם המתח וגם הזרם באותו כיוון, לכן ההספק שלו יהיה 100 כפול 18.644 אמפר. מקור המתח של 100 וולט התחתון שמסומן בסרטוט, הזרם דרכו 16.949 אמפר, גם כאן המתח והזרם באותו כיוון, לכן זה יהיה פלוס 100 וולט כפול 16.949 אמפר. עכשיו נוכל לסכם את הספקי המקורות. סכום כל הספקי המקורות, כלומר סיגמה PE, יהיה שווה ל-3559.3 ואט. אנחנו רואים שקיבלנו את מאזן ההספקים, כלומר קיבלנו שסיגמה PE יהיה שווה לסיגמה PR, וזה עונה לנו על הדרישה של חוק שימור האנרגיה.